ארצנו הקטנטונת, ארצנו הקטנטונת. שלום אפרת. שלום גם לך. הפעם נפגשנו בשביל ללמוד יותר על קשיי למידה. למה את צוחקת? כי אתה כזה מצחיק, משתמש במושגים מתקופת האבן. למה את מתכוונת? היום כבר לא קוראים לזה קשיי למידה. אז איך קוראים לזה? מה, חשבת שזה יהיה כל כך פשוט? יש כל מיני שמות. מה, כמו ה-AD משהו כזה? כן. אז אולי תספרי לי איך זה עובד. פשוט מאוד. יש לנו פה שאלון. אנחנו קוראות אותו, שואלות את עצמנו את השאלות על התלמיד, ומסמנות. אחרי זה נותנים לזה שם. זה עם האותיות. כן. תני לי דוגמה לשאלה. יש המון שאלות, אבל לדוגמה, האם התלמיד מוצא את החומר הנלמד משעמם? זה יכול לקרות לכולם. בטח, אני לפעמים נרדמת בשיעור. אז גם לך יש קשיי למידה. מה איתך? אני מורה, זה בלתי אפשרי. איזה עוד שאלות יש בשאלון הזה? האם התלמיד קורא בקלות? קורא מה? הנה, לדוגמה את המשפט הזה. את מצליחה לקרוא את זה? אני אפילו לא מנסה. אז זה אומר שיש לך AD... אמרתי לך, בלתי אפשרי, אני מורה. אוקיי, אז מה קורה אם התלמיד לא מצליח לקרוא את זה? הוא הולך לרופא, והרופא נותן לו כדורים שמסממים אותו רוב היום. איך את יודעת מה הכדורים האלו עושים? אני לוקחת אחד כל 4 שעות. באמת? כן, אחרת איך הייתי שורדת במקצוע הזה עם 3,200 שקל בחודש?